אמא, איפה את? אני צריכה אותך. תמי קבורה בארון. תמי, החברה הכי טובה שלך, אמא. את רוצה להגיד לי שהיא לא הגיעה להלוויה של החברה הכי טובה שלה? מה הולך איתך? את יודעת איך שתינו מודאגות פה? ועוד כמה מאות אנשים? די, די. מה אני עושה לעזאזל? אני לא הלכתי להלוויה, אני לא יושבת שבעה, פשוט כנראה יצאתי מדעתי. אני יכול לעזור? סליחה, אני מסתדרת לבד. ובכל זאת? הקרבה הזאת היא מאוד מוזרה. היה פה שקט כמו כל שנה עד שהגעת. כל שנה אתה פה? למה? ראית? יש לך חור מאוד חלק. אז כן הסתכלת. אפשר לחשוב. באמת, תחת. בבון. שמעתי. Just like a heart you cannot break. Just like a love you cannot fake. למה לא התחלת פרק ב'? היא אמרה שלא התחלתי פרק ב'. כן? ב', ג', ד', ד'. מה עם ה'? לא, ה', הייתה מגילה, אני מדחיק את זה. Just like a hill you have to... את המקום הזה? כאן התאהבנו? ובחוץ של רגש. מסתבר שלא צריכים דברים גדולים בשביל להתאהב. Yeah, I'm gonna be...